שלום חברות וחברים. השבוע היה שיא העבודה וההתנגדות שלנו לתקציב המדינה. אחרי שבוע של תרגילים פוליטיים דורסניים, הממשלה הצליחה להעביר את התקציב שלה. אנחנו הצבענו נגדו. הצבענו נגדו כי זה תקציב שלא פותר את הבעיות הכי חשובות של כל אחד ואחת מכן. הוא לא מטפל בבעיית השכר הריאלי שלכם ושלכם שתקוע ולא עלה כבר 15 שנה. הוא לא מטפל בעובדה שחצי מכן ומכם עובדות בשכר של פחות מ-6,200 שקל בחודש. לא פלא שאתם לא יכולות ויכולים לשלם בשביל הבריאות, החינוך, הדיור והאוכל, שרק הולך ונעשה יקר כל הזמן. התקציב הזה לא נותן פתרונות, לכן הצבענו נגדו. עכשיו, יש כל מיני כאלה שאומרות ואומרים לנו, הרי אם אתם הייתם בשלטון, אתם הייתם עושים אותו דבר. ככה אומרים בדרך כלל, עושים, לא עושות. אז התשובה היא לא. אילו אנחנו היינו ממשלה, ויותר נכון, כשאנחנו נהיה הממשלה, אנחנו נעשה את זה לגמרי אחרת. אנחנו נוודא שאתן ואתם לא משלמות שקל אחד משלכם על בריאות. ובריאות זה בדיקות וטיפול מונע ותרופות והדרכה לחיים נכונים. וזה בבתי חולים ציבוריים עם צוות גדול שמסתכל כמו שצריך ושפנוי לתת את השירות הקשוב לכל אחת ואחד. אנחנו נוודא שאתם לא תשלמו שקל אחד משלכם ושלכם על חינוך. וחינוך יהיה חינוך חינם מגיל 0.5 שנה לכל הילדות והילדים. עם מורות ומורים וגננים שמסתכרים כמו שצריך, ושיש מספיק מהן ומהם כדי לתת את תשומת הלב המספיקה והנכונה לכל ילדה וילד. וסוף סוף נכניס לתוקף יום לימודים ארוך בבתי הספר. בתקציב שלנו עד גיל 0.5 שנה תהיה חופשת לידה שוויונית לשני ההורים בתשלום מלא. אנחנו נקצר את שבוע העבודה ככה שתוכלו להיות יותר עם הילדות והילדים שלכם, אבל גם הפריון בעבודה, עוד דבר שהתקציב הזה לא מטפל בו, גם הפריון בעבודה יעלה. אנחנו נביא תקציב שלא משאיר אף קשיש או קשישה בלי תרופות, חימום, עזרה סיעודית, בלי קורת גג. אנחנו נביא תקציב שמשקיע בדיור ציבורי ככה שאין אף אחד ואחת שאין לה איפה לגור. אנחנו נעשה הכשרות והשתלמויות מקצועיות לכל מי שרוצה או רוצה להחליף מקצוע או לשנות קריירה. אנחנו נדאג לזכויות סוציאליות מלאות לעצמאיות ועצמאים. אנחנו נוודא שיש תחבורה ציבורית ככה שאפשר להגיע בקלות ובמהירות לכל מקום בארץ הקטנה והנהדרת שלנו, שלא תצטרכו להחזיק אוטו ושיהיה הרבה פחות זיהום. התקציב שלנו ידאג לחקלאות ולתעשייה, ידאג להשכלה גבוהה ולחדשנות ויצירתיות. ותקציב הביטחון שלנו, בשביל לשמור על ביטחון המדינה, יהיה תקציב אמיתי, לא עבודה בעיניים כמו זה של נתניהו. כל זה אינו משל ולא חלום, חברות וחברים, ולא פנטזיה שמאלנית. יש לזה שם, קוראות לזה מדינת רווחה, ויש אפילו מדינות שעושות את זה בהצלחה רבה. גם אנחנו יכולות ויכולים. זאת שאלה של מדיניות, של סדר עדיפויות. צריך רק לרצות לעשות את זה. בעיקרון גם נתניהו היה יכול לעשות את זה, אילו היה רוצה. הוא פשוט לא מאמין בזה. אנחנו מאמינות ומאמינים בזה, ונגיע לעשות את זה. ואם עוד לא מחר, אז מחרתיים. שבת שלום.